הוועדה למינוי שופטים. של עמרי אסנהיים על מאחורי הקלעים של הוועדה למינוי שופטים תפסה את הנשיאה הטריה אסתר חיות באי נעימות מסוימת, ולכן היא הוציאה מסמך שמזהיר מפני שילוב של אג'נדה פוליטית במינויים שהם מקצועיים. לא, הסבירה את זה נורא יפה, הסבירה את זה נורא יפה, פשוט, אני הבנתי את זה מיד. היא אומרת ככה, כל עוד היה דיל בוועדה למינוי שופטים בינינו השופטים לבין לשכת עורכי הדין, זה היה דיל מקצועי. מקצועי, כן. כשיש דיל מלשכת עורכי הדין לבין הפוליטיקאים, זה דיל פוליטי. נו. מה לא מובן? והיא אוסרת, היא אוסרת עליהם... זה מה שהיא כתבה. היא אוסרת, זה מאוד ברור, זה גם נכון, היא גם אוסרת עליהם ליצור מגע עם פוליטיקאים, בגלל שאם הם ייצרו מגע, אז חס וחלילה, חס ושלום, יכולה להיות גם פוליטיזציה בקרב השופטים, שזה ממש יהיה מלוכח ונורא. זה נורא. כן, ארי, אנחנו הרי יודעים ששופטי בית המשפטים בכלל הם אנשים לא פוליטיים, הם לא אנשים בכלל, הם סמלים, הם תמצית הניטרליות, ואולי צריך כבר להפסיק עם המשחק הזה בחיי, תש כוחי מלהעמיד פנים שיש אנשים ניטרליים בעולם. לא, לא, ברור שאין, ברור שאין, ואני אחדד את מה שקלמן אמר, הוא אמר את זה באירוניה, הוא אמר, הוא אמר, הוא אמר את זה, הוא אמר את זה, קלמן, נתן, הכל, הוא אמר, התכוונתי לנתן אלתרמן. אז אני אחדד את מה שנתן אלתרמן מהתאגיד לידינו אמר, זה פשוט ככה, זאת אומרת, היא לא התכוונה שאסור לעשות קומבינות, היא רק אמרה, קומבינות עם פוליטיקאים, זאת פוליטיזציה. זה הכל. כן, אבל אז אמר שהיא... משקעת החיירין, זאת אסקליזציה, חידלתי את מה שהוא אמר. אבל בעצם מה שהיא אומרת, בעצם שרק אנשים שהם למדו משפטים ויש להם תואר במשפטים, רשאים לשוחח זה, ורק זה עם זה. כי פוליטיקאים, איתמר, זה ידוע שזה אנשים נחותים, האינטרסים שלהם הם בזויים, הם לא פועלים לטובת הציבור. ושופטים הם מלאכים, ולכן עכשיו הכל ברור, למה הם ממנים את הבן של ואת החברה של, והבן של הבן הולך להיות עוזר משפטי כאן, ואחרי זה שופט פה, הם כולם מלאכים, אז מה, זה די מאוד מאוד פשוט. אבל אנחנו צריכים לאהוב אותה, אנחנו צריכים לאהוב אותה, עירית, את יודעת למה? למה? כי היא שרה יחד עם רונית אופיר ודורית. את האיש מן הבקעה. את האיש מן הבקעה. מי שהביא את האבסורד הזה על השולחן בצורה יפה, הכי יפה, זה מרים נאור בסצנת הסיום שלה, מבית המשפט העליון, כשהיא אמרה בנאום שלה, אנחנו אין לנו שום אג'נדות ושום כלום, שום תפיסת עולם, אין לנו אלא החוק. וכשהיא סיימה להגיד את זה, פרסמה את פסק הדין האחרון שלה בעניין המרכולים, שאיכשהו יצא שכל השופטים החילונים היו בעד פתיחת המרכולים, וכל השופטים הדתיים היו נגד, אבל זה לא בגלל אג'נדות ותפיסות, זה פשוט יצא ככה. ככה נראית מקצוענות, קלמן, זו מקצוענות במיטבו. כן. העיקר שלגביזון לא מינו אותה כי יש לה אג'נדה. אג'נדה, נכון. לא, תשמע, אג'נדה היא צריכה להיות...